אז צהריים טובים לכולם, תודה רבה שהצטרפתם אלינו, שמי ג'סיקה ואני מ-E-SERD, בתפקידי בין היתר ה-National Contact Point של תוכנית Culture Creativity and Inclusive Society, יחד איתי סמדר מצוות E-SERD. אז מה יהיה לנו היום בעצם? אני אציג בקצרה את E-SERD, את הארגון שממנו אני מגיעה ומייצגת, את תוכנית Horizon Europe, ואז נעבור להצגת יוזמת האי Eh, ונצלול לקולת הקוראים הפתוחים כרגע eh, במסגרת היוזמה. Eh, להם אתם יכולים להגיש הצעה, נסביר בדיוק באיזה אופן, eh, ונקנח באופן שבו כדאי לכם לפעול, בהנחה ומצאתם eh, שזה מעניין אתכם. Eh, כמה הבהרות טכניות, הוובינר הזה מוקלט, זה אומר שהנרשמים יקבלו eh, את ההקלטה, שתעלה לעמוד היוטיוב של איסרד. כך שתוכלו uh, להאזין שוב ושוב להקלטה, uh, להפיץ לבעלי עניין נוספים, ותקבלו את המצגת כך שתוכלו גם להתעמק בחומר uh, ובלינקים המשובצים. אתם מוזמנים תוך כדי ההצגה שלי uh, לכתוב שאלות ב-Q&A, uh, ב-Question and Answers, וסמדר uh, תשיב בכתב, ובהמשך גם נעצור להשיב על, uh, בעל פה על שאלות uh, שתעלנה ב-Q&A. לכל אלה שירצו לשאול אותנו שאלות פרטניות לאחר הוובינר הזה, אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר ונוכל לתאם שיחה אישית, כתובות המייל שלנו בסוף המצגת. אז לטובת מי שלא מכיר אותנו, אנחנו ESEARD, המנהלת הישראלית למו"פ האירופי, Israel, Europe Research and Innovation Directorate, אנחנו מעין מחלקה בתוך רשות החדשנות, שיושבת בירושלים. והמטרה העיקרית שלנו היא בעצם למקסם את ההצלחה הישראלית בתוכנית האירופית, דהיינו למקסם את המימון שמקבלים גופים ישראלים בגין פרויקטי מחקר וחדשנות, ולהגביר את שיתופי הפעולה בין גופים ישראלים לגופים אירופיים שעובדים יחדיו במאגדים. כשכחלק מפעילות זו, מה אנחנו עושים בין היתר? מעודדים גופים ישראלים להשתתף. אנחנו למעשה הממשק בין האיחוד האירופי היושב בבריסל לממשלת ישראל, בהקשר זה כמובן, מייצגים את האינטרסים של ישראל בוועדות השונות. כל אחד מאיתנו בצוות ESEARD נקרא national contact points, זה אומר שאנחנו אי שואש את הקשר האחראים על חלק מסוים בתוכנית, אז לצורך העניין אני ה-NCP אה בישראל לתוכנית שאני אציג בפניכם היום. ואנחנו מפיצים מידע במסגרת אירועי הדרכה, כמו המפגש הזה היום, מסייעים בתהליך, בתהליך לקראת ההגשה ובמקרה של זכייה גם במהלך יישום הפרויקט בפועל. אז אנחנו פה לשירותכם וכמובן שירותים ללא תשלום. אז זהו, תוכנית הורייזן אירופי, התוכנית הנוכחית, התשיעית במספר, תוכנית רב-שנתית שתפעל עד 2027, שהיא למעשה בעצם כלי המימון העיקרי למחקר וחדשנות של האיחוד האירופי. מכסה את כל התחומים המדעיים הטכנולוגיים ומכוונת במידה רבה לסקטור של התעשייה והאקדמיה בכל שלבי המו"פ, החל ממחקר בסיסי במעבדה ועד לטכנולוגיה שכבר מוכנה לצאת לשוק ולמסחור. אז הנה ההתפתחות של תוכניות המסגרת בחלוף השנים, החל מ-1984 ועד לימינו, אפשר לראות שהתקציב ככה עולה עם הזמן, אז ישראל הצטרפה ב-1996 eh, בתוכנית הרביעית וחברה לשמחתנו עד היום. Eh, כשאני אגיד אגב שבאירופה כבר מתחילים הדיונים לקראת התוכנית הבאה העשירית במספר. אז מי המדינות המשתתפות eh, ב-Horize in Europe? אז כל 27 המדינות החברות באיחוד האירופי מצד שמאל ועוד כ-19 מדינות נלוות, מה שנקרא Associated Countries, אלו מדינות שאינן חברות באיחוד האירופי, אך מעוניינות להשתתף בתוכנית, חתמו על איזשהו הסכם אסוציאציה מול האיחוד האירופי, ואפילו משלמות דמי השתתפות, אז גם ישראל משלמת, והיינו רוצים לראות כמה שיותר מימון שחוזר הביתה, למשל לטובת מימון חדשנות במגזר המורשת התרבותית. למה זה חשוב לדעת מי המדינות המשתתפות? כי עם הגופים מהמדינות הללו אתם יכולים בעצם לשתף פעולה במאגדים, שזה למעשה ההרכב שבמסגרתו הקונסטלציה שבתוכה אתם בעצם מגישים את ההצעה בהקשר של הקולות הקוראים שאני אציג היום. כשמה זה מאגד או קונסורציום? זו קבוצה של לפחות שלושה גופים משלוש מדינות שונות, מתוך המדינות שאתם רואים בעצם לפניכם. כשלפחות אחד מהם מגיע ממדינה שהיא חברה באיחוד האירופי. כשיכולים להשתתף כל סוגי הגופים, אקדמיה, תעשייה, סטארט-אפים, חברות גדולות, בינוניות, מגזר ציבורי, עמותות, עיריות, רשויות מקומיות, כל גוף שהוא בעצם רשום רשמית באחת המדינות הללו, כחברה, כעמותה וכולי, יכול להשתתף במאגד. Eh, כשלצורך ההמחשה, eh, מאגד יכול להיות למשל מוזיאון בישראל, eh, עמותה בגרמניה ומכון מחקר ברומניה. זה סתם ככה לצורך ההמחשה, eh, כשאלו כמובן דרישות המינימום. כמובן שאפשר eh, ולרוב גם כדאי ומומלץ ומתבקש לגייס שותפים נוספים, לפי דרישות הקול הקורא eh, ובאופן שבו כל שותף תורם בצורה משמעותית למימוש של האימפקט שאירופה רוצה לראות. כל אחד תורם מהמומחיות שלו, מהערך המוסף שלו, כמובן גם שלה, מסט הכלים והכישורים שיש בידיו או בידיה. כל אחד מביא את מה שיש לו ככה להציע לטובת העבודה המשותפת של המאגד. כולם תורמים, כולם רוצים גם להתרם ולהפיק תועלת ולהרוויח מאותו שיתוף פעולה שקורה במסגרת העבודה של המאגד. כשבראש כל מאגד כזה עומד אה, הקורדינטור, שזה איזושהי מין פונקציה, זאת אומרת זה הרכז של הפרויקט, הוא אה, למעשה כמו אחד השותפים, אבל בעצם הוא המוביל שמביניהם, הוא זה שמנהל את, ה, את המשימות ואת ה, חלוקת התקציב אה, מלמעלה, מוודא שהכל ככה קורה, ובפועל אה, זה אה, שבמידה רבה גם מרכז את כתיבת ההצעה אה, לקראת ההגשה, אה, ולרוב גם מקבל אה, מימון, נרחב יותר בגין הניהול של הפרויקט. אז זה ככה בגדול על מה זה מאגד. פרויקט של מאגד נמשך בממוצע לרוב משהו כמו שלוש שנים, לעתים יש גם פרויקטים ארוכים מזה, זה משתנה כמובן, אבל זה ככה בגדול. כשאני כבר אומר, גופים ממדינות שאינן מופיעות בשלייט שלפניכם, של כמו ארה״ב, אז העניין הוא שכל עוד אין איזושהי מניעה עקרונית בקול הקורא שישתתף למשל גוף אמריקאי, אז אין בעיה שהם ישתתפו ויתרמו ויקחו חלק בפרויקט, אבל הם לא יקבלו יורו מאירופה. זאת אומרת, בטבלת התקציב יופיע לצד הגוף האמריקאי לצורך העניין אפס, אפס יורו, אז אם יש לכם ככה שותפים פוטנציאליים, אז אפשר עקרונית שישתתפו, לא מקבלים מימון והם ככה מוגדרים מה שנקרא בז'רגון associated partner. אפשר לראות שיש פה גם מדינות שאינן ממש בגבולות היבשת אה, של אירופה, גם קצת קנדה וניו זילנד ומדינות נוספות, אז אה, באמת התוכנית מתרחבת ויש עניין, אז זה הזמן שלכם ככה להסתכל ולחשוב איפה יש לי קולגות, אה, שיתופי פעולה, מכרים, חברים, שותפים מהמדינות הללו, מהגופים הרלוונטיים. ובהנחה וזה מעניין אתכם, אז כמובן ליצור קשר ולעשות מה שצריך בצורה פרואקטיבית, אנחנו נדבר על זה ככה בסוף. אז זה למעשה המבנה של תוכנית הורייזן יורופ, התפריט הזדמנויות המימון. כשהיום נדבר בעצם על חלק מסוים בתוכנית, שנמצא תחת, התוכ... תחת התוכנית, העיגול, הקלאסטר, cluster creativity and inclusive society, זה שמסומן לכם באמצע, שבעצם חלק משמעותי מתוך התוכנית הזו מממן שימור מורשת תרבותית, כפי שאנחנו בעצם נשמע היום. אבל חשוב לי לומר שאם יש פה עוד הזדמנויות או תוכניות או דברים שמעניינים אתכם, אז כמובן אפשר ליצור קשר איתנו, עם צוות איסרט, ולהתעניין ולראות מי אחראי על איזה חלק בתוכנית, כדי שתוכלו לשמוע על עוד הזדמנויות מעבר למה שאני אציג לכם היום. אז תוכנית Culture Creativity and Inclusive Society, או בקיצור, עונה גם על השם Cluster 2, תוכנית שמיועדת בעיקר לחוקרים ולעוסקים במלאכה ולפעילים וליזמים בעולמות מדעי החברה, הרוח והאומנויות, כוללת בתוכה איזשהו מימון מאוד מאוד נדיב ואטרקטיבי ליוזמה שנקראת The European Collaborative Cloud for Cultural Heritage. או בקיצור ה-ECCCH שעליו נדבר היום, שהוא בעצם חלק מהתוכנית של קלאסטר uh, 2. אז מה זה בעצם ה-ECCCH? Uh, זו יוזמה של האיחוד האירופי uh, לתשתית דיגיטלית שתחבר בסופו של דבר בין מוסדות מורשת תרבותית ואנשי מקצוע. תפתח כלים ייעודיים לשיתוף פעולה דיגיטלי אה, עבור המגזר, תוך הסרת חסמים גם עבור מוסדות יותר קטנים ומרוחקים ואולי מתקשים. אה, תעזור למוסדות של המורשת תרבותית, אה, לארגוני מחקר ואנשי מקצוע אחרים מכל הגדלים והסוגים, לעבוד אה, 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 עם האובייקטים הדיגיטליים שלהם בצורה... גלויה יותר, מקושרת יותר, הרמונית יותר, מושכלת יותר, ותאפשר בעצם להתמודד בהצלחה עם האתגרים, או לחילופין ההזדמנויות הדיגיטליים, שאיתם בעצם מתמודד המגזר הזה. בקיצור, אפשר לומר שאירופה חותרת לשיתוף פעולה חסר תקדים, שלא נראה כמותו, בתחום המורשת התרבותית, שמפגיש מומחים במגוון דיסציפלינות, Eh, כולל חוקרים, עוצרים, ארכיונאים, משמרים וכל העוסקים במלאכה. כשחשוב eh, לומר שבאמת, בעצם במסגרת היוזמה הזו, כבר היה קול קורא eh, שנסגר לפני כשנה, שבמסגרתו זכה למימון הפרויקט הראשי העיקרי, שאמור למעשה להקים את הפלטפורמה הראשית של הענן. Uh, ואז בעצם פרויקטים בהמשך שצפויים לקבל מימון בעקבות הקולות הקוראים שאני אציג היום, כולם יהיו אמורים יתבקשו לפעול uh, על בסיס אותה פלטפורמה, uh, לפעול בממשקי עבודה ברורים עם הפלטפורמה, כל מה שהפרויקטים הבאים uh, יפתחו חייב יהיה להתאים למאפיינים של אותה הפלטפורמה. אני מקווה שזה ברור כי זו נקודת uh, מפתח. אז בואו נדבר רגע על הפרויקט הזוכה, הפרויקט העיקרי, המוביל, המנחה העיקרי, או הראשון אפשר לומר, שזכה בעצם בקול הקורא ההוא, אז אפשר לראות בעצם את הפרטים לגבי הקול הקורא שהיה בזמנו, הקידוד שלו הוא 0-1, זה בעצם היה הראשון, אז מופיע לכם פה בעצם שם הפרויקט, או בקיצור האקרונים של אותו פרויקט, שנקרא Ecos. מוביל את המאגד הגוף הצרפתי הזה, לוסנטך נאציונל דולה רושך סיינטיפיק, שזה בעצם ארגון שהוא מאוד פעיל בהורייזן באופן כללי, אז הם בעצם מובילים את המאגד הזה. עוד משתתפים במאגד הזה נציגים מאוניברסיטאות, אקדמיות, מכוני מחקר, גופים מדעיים טכנולוגיים, גופי מורשת תרבותית, ספריות, מוזיאונים, מועצות לשימור אתרים ומונומנטים כאלו ואחרים ממדינות ברחבי אירופה, יש פה באמת פריסה גיאוגרפית מאוד משמעותית, צרפת, איטליה, הולנד, פולין, יוון, גרמניה, בלגיה, קפריסין, ספרד, פינלנד, אוסטריה, סרביה, אירלנד, הונגריה, שוודיה ובריטניה, אז בהחלט פריסה מרשימה. יש פה קישור לעמוד של הפרויקט במאגר האירופי, הקורדיס, כך שאתם בהחלט מוזמנים להיכנס ולראות את רשימת הגופים המשתתפים בפרויקט הזה, אז אולי ייתן לכם ככה מושג מה הסוגי הגופים שאירופה הייתה רוצה לראות בפרויקטים תחת היוזמה הזו. התקציב, אז כמעט 24 מיליון אירו, מכובד בהחלט, והפרויקט התחיל ממש לאחרונה, ביוני 2024, וצפוי לפעול uh, עד, עד מאי 2029, דהיינו חמש שנים. Um, אמור להיות לפרויקט, כמו לרוב הפרויקטים בהורייזן, איזשהו אתר אינטרנט UD, uh, הוא טרם עלה לאוויר ברגעים אלו, uh, אבל זה אמור לקרות בחודשים הקרובים, ובטח לפני סגירת הקולות הקוראים שאני אציג היום, כדי שנוכל בעצם לדעת uh, לקבל מידע על הפלטפורמה ולפעול בהתאם. אז נכנסה בקצרה, מה המטרות של הפרויקט המוביל, שזה כמובן מתכתב עם החזון של ה eccch אז להקים את הפלטפורמה המשותפת, שמיועדת לאנשי מקצוע וחוקרים בתחום המורשת התרבותית, למען גישה לנתונים, משאבים מדעיים ומשאבי הדרכה חדשניים, וכלים דיגיטליים מתקדמים שיפותחו במשותף על ידי קהילת המורשת בהתאם לצרכים הספציפיים. להפגיש קהילות מתחום המורשת התרבותית שמורכבת משחקנים שונים, ממגזרים שונים ודיסציפלינות שונות, יש ככה בהחלט גיוון רב, לאפשר דיגיטציה של הידע הקיים אודות חבצי מורשת תרבותית, גם מוחשיים וגם בלתי מוחשיים, זה חשוב להדגיש, לפעול לפי העקרונות של ה-open access, open data, open science, שאלו בעצם עקרונות באופן גורף בהורייזן אירופ. Uh, זאת אומרת לקדם איזושהי הכללה ודמוקרטיזציה של הגישה uh, הפתוחה לידע ולנכסים דיגיטליים uh, שנתפסים כציבוריים כמובן ועבור כולם, כשעוד uh, לפני סופו של הפרויקט המדובר הוא יהיה אמור לספק, להקים, להנפיק את, ה, uh, את הפלטפורמה אחת אחידה, מרוכזת, אה, לשילוב כל התוצאות של הפרויקטים האירופיים והלאומיים. אה, אמורה ממש לקום איזושהי ישות משפטית אה, עצמאית, בת קיימא, שתפעל לטווח הארוך, בסוגריים, בעצם תפעל גם אחרי שהפרויקט הזה יסתיים אה, ב-2029. אז אני אדגיש את זה שוב, על בסיסה של אותה פלטפורמה שתקום, אמורים לפעול הפרויקטים שיסכו למימון בחמש הקולות הקוראים שאני עכשיו אציג. אני מקווה שזה ברור. יופי, <coughs> אז אלו אה, חמש הקולות הקוראים הפתוחים כרגע. אה, אז בתור התחלה אתם יכולים לראות את, ה, את הקידוד, שייכים להורייזן, קלאסטר 2, תחת החלק של הענן השיתופי למורשת תרבותית. כשבעצם לכל אחד מהם איזושה, יש איזושהי אה, אה, כותרת מעט שונה, אה, לפי הדגישים המבוקשים. המשתנים, בעיקר בסייפה של המשפט. בכל אחד מהם יש פה, אתם יכולים לראות ששיבצתי לכם את הלינק לעמוד הקול הקורא בפורטל הדיגיטלי האירופי, שדרכו בעצם מתבצעת ההגשה. תחת budget, בעצם מצוין התקציב הכללי שהנציבות האירופית מקצה סך הכל לטופיק הזה, לקול הקורא הזה. ותחת uh, Expected EU Contribution Per Project, זה התקציב שהנציבות האירופית מעריכה, שאמור לעלות סך כל הפרויקט. Uh, זה אגב לא אומר שאי אפשר לבקש פחות או יותר, זאת ההערכה של הנציבות, uh, ואנחנו ממליצים uh, כמובן לדבוק כמה שיותר uh, בהמלצה ולא לחרוג מהמסגרת. Um, חשוב לי להזכיר שהתקציב הזה הוא בעצם... תחת תקציב לכל השותפים במאגד יחדיו, כשהמימון ניתן עבור למשל שעות העבודה שמוקדשות לפרויקט, נסיעות למפגשי פרויקט, ציוד, גישה לשרתים ותוכנות כאלו ואחרות, כל מה שכרוך במסגרת עלויות הפרויקט. תחת indicative numbers of projects expected to be funded אז בעצם מצוין מספר הפרויקטים שצפויים לממן תחת אותו קול קורא. זהו, זה ככה בגדול מבחינת הטבלה. עכשיו לגבי טייפ אוף אקשן, זהו, יש כמה עקרונות שהם בעצם עקרונות מהותיים שמשותפים לכולם באופן גורף, ואני אגיד אותם עכשיו. כולם מוגדרים אייה, שזה אומר Innovation Action, זאת אומרת, בעצם שמצופה לפרויקט יישומי שמוציא לפועל איזושהי חדשנות טכנולוגית. המימון באי-או מכסה עד 70% מעלות הפרויקט, אלא אם כן אתם מייצגים גוף ללא מטרות רווח, ואז אתם מקבלים מימון מלא של 100%, כולל 25% סקורה, אז זה ככה מבחינת אחוזי המימון. כל הפרויקטים מוגדרים לפי uh, מודל המימון Lump Sam, שזה מה שכתוב ב-type of action. מה זה אומר ככה בגדול, אני מבלי להלאות אתכם uh, בפרטים בשלב זה. Uh, פרויקטים לרוב מחולקים לפי חבילות עבודה, מה שנקרא Work Packages, מן uh, חלוקת הפרויקט למשימות על בין השותפים. ברגע שהפרויקט uh, משלים את חבילות העבודה, הוא יקבל את המימון כסכומים חד פעמיים, ללא הצורך להגיש דיווחים פיננסיים, שזה בהחלט הקלה, ובאמת הרציונל פה הוא להקל על העבודה האדמיניסטרטיבית, גם של השותפים וגם של הפקידות בבריסל, וככה להימנע מטעויות בדיווחים. אז זה מבחינת מודל המימון. כשבכל הקולות הקוראים, כפי שאתם רואים לפניכם, יש איזו אופציה למה שנקרא, Financial support to third parties, או בקיצור, FSTP, שזה למעשה איזשהו מנגנון לחלוקת מימון ציבורי לגופים פרטיים, כמו סטארט-אפים ו-SME's, בפיתוח או קליטה, סליחה, בפיתוח של, של חדשנות דיגיטלית. זאת אומרת שמעבר לפרויקט הרשמי, שבו יש שותפים שהם רשמית, מה שנקרא, ה יש אפשרות. במהלך חיי הפרויקט, לחלק מימון לגופים אה, פרטיים. אה, יש איזושהי הגדרה מסוימת לכמה אחוזי מימון מתוך סך התקציב של הפרויקט יכולים ללכת למנגנון הזה, אה, זה כמובן כתוב בתוכנית העבודה. אה, ובהקשר שלנו, לצורך העניין, בקולות הקוראים הללו, ה ה המנגנון הזה בעצם, ה המימון הזה אה, מצופה שיחולחל, שיגיע אה, למשתמשי קצה. שיבחנו את התוכנות והכלים שיפותחו במסגרת העבודה של הפרויקטים. זו, זו המטרה uh, בהקשר הזה. Um, עיקרון שחוזר על עצמו תמיד, כל הפרויקטים נדרשים לפעול לפי העקרונות שמתווה הפרויקט הראשי, שמקים את הפלטפורמה, כאמור. ועוד נקודה חשובה, שהיא סינרגיה עם תוצרים של הפרויקטים המקבילים. זאת אומרת, הנציבות רוצה לראות כמה שיותר שימוש במידע, בידע, בנתונים, בכלים שכבר קיימים, שכבר פותחו, מעודדת שימוש חוזר כדי בעצם להימנע מכפילות עבודה. אז מאחר ויהיו בעצם עוד פרויקטים תחת ה, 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 בעצם המטריה של ה-ECCCH, אז בעצם רוצים לראות פה בהחלט סינרגיה, שככה תדעו מה קורה בפרויקטים המקבילים ותפעלו בשיתוף פעולה. Uh, בהקשר זה אני אגיד שכל התוכנות שם מפותחות, צריכות להיות בקוד פתוח, זאת אומרת נגישות, זמינות ללא, ללא תשלום, חופשיות לשימוש הציבור, כל זה כמובן במסגרת החזון האירופי, as open as possible, as closed as necessary, uh, זאת אומרת שאם נדרשים מאמצים לא פרופורציונליים, uh, או כאלו שמפחיתים משמעותית את האיכות, או את הביצועים של התוכנה, אז יש הנחיות לבעצם מה הנציבות מצפה שיעשו, אבל עקרונית, כמה שיותר פתוח, יותר טוב. זהו, אז עכשיו בעצם אנחנו כבר, אחרי שעשינו את כל המבוא הכללי הזה, אנחנו נעבור בעצם, לצלול ככה לקולות הקוראים עצמם, לטופיקים. אז זה הטופיק הראשון, הקול הקורא הראשון. רשות, חשוב לי לומר שאני מציגה פה את עיקרי הדברים בתוך תוכנית העבודה, שזה לצורך העניין התנ״ך שלנו. אין לי זמן פה להיכנס לכל מילה, ולכן כל מי שמעוניין או יהיה מעוניין להגיש הצעה, מתבקש ואפילו נדרש לגשת למסמך המקורי לתוכנית העבודה ולהתעמק בנבחי הטקסט, זה חשוב מאוד. אז בכל הקורא הראשון, אנחנו בעצם כל... כל קול קורא יש את ה-expected outcomes, זאת אומרת האימפקט שאירופה הייתה רוצה לראות, התוצאות המצופות בעקבות יישום מוצלח של אותו פרויקט, ולמטה ה concrete application זה בעצם היישומים שבעזרתם בעצם אירופה הייתה רוצה לראות תחת הקול הקורא הזה את היישום של אותו אימפקט. אז התוצאות המצופות, האימפקט המצופה בקול הקורא הראשון, ה-ECCCH יהיה uh, בשימוש נרחב על ידי אנשי מקצוע uh, וחוקרי מורשת תרבותית למטרות דיגיטציה של אובייקטים דינמיים, uh, תהליכים ופרקטיקות, למעקב אחר מצבם המתפתח של חופשי מורשת תרבותית uh, לאורך זמן, uh, לאינטראקציה מתקדמת עם תוכן דיגיטלי שמאפשרת בעצם דרכים חדשות לאינטראקציה. תוך שילוב של סוגים, סוגי נתונים שונים, שיפור יכולת התובנה, אפשר לומר. ולבסוף, בשורה האחרונה, אז הנה לכם משפט שבעצם מופיע בכל חמשת הטופיקים. אנשי המקצוע, חוקרי מורשת תרבותית, יקבלו מידע ברור, וגם, כמו גם מודול, מודולים של הדרכה, ממוקדים. על הכלים והשיטות החדשניים המפותחים. אז בעצם בקול קורא כזה, היישומים הקונקרטיים שהם רוצים לראות, אז הראשון בעצם מדבר על Digitizing dynamic object, processes and practices. חפצי מורשת רבים מבטאים התנהגות דינמית, כבר לא רק סטטים, ולכן פה מבקשים לפתח גישות דיגיטציה חדשות, שמאפשרות לחידה נכונה של מאפיינים דינמיים. זו הנקודה. היישום השני מדבר על ה-monitoring the, the evolving status of cultural heritage objects over time, זאת אומרת שמעקב וניטור אחר מצבם המתפתח של חובתי מורשת תרבותית לאורך זמן. דגימה וזיהוי מדויקים של שינויים כאלה מתרחשים לאורך זמן, דורשים טכנולוגיות חדשות שמסוגלות לבצע uh, השוואות ולאפיין את השינויים. היישום השלישי מדבר על interacting with cross-mixing and remixing different data types, זאת אומרת שילוב של סוגי נתונים שונים כמו uh, דו-מימד, תלת מימד, טקסט וכולי, uh, כשבסופו של דבר המטרה היא ליצור איזושהי שפה משותפת uh, לאינטראקציה. עם סוגי מדיה כאלו ואחרים, למשל, שימוש אה, אה, במודלים תלת מימדיים עבור החלקים הסטטיים אה, והוספת וידאו וסאונד כדי להראות באיזה אופן הם פועלים בצורה דינמית. אה, למשל, כשהשאיפה היא כמובן לשפר את ההבנה וההשגה של נתונים ואובייקטי אה, מורשת תרבותית מורכבים באמצעות שימוש אה, יצירתי בסוגי מדיה שונים. בכל הקורא השני, ה-expected outcomes, אז שוב, הפלטפורמה תהיה בשימוש נרחב על ידי אנשי מקצוע וחוקרי מורשת תרבותית, למען uh, יצירה, העשרה וחידוד ביבליוגרפיות שקשורות לחפצי מורשת תרבותית דיגיטלית, um, לתיעוד תוצאות עבודת שדה, כמו ארכיאולוגיה או חפירות ומחקרים פליונטולוגיים, וגם פה כמובן, אותו משפט, מצפים להנפקה של מידע ברור ומודולי הדרכה על הכלים והשיטות המפותחים. כשפה בעצם היישומים הקונקרטיים הנדרשים, שבאמצעותם זה קורה, אז תחת creating and reaching and refining annotated bibliographies, המטרה היא פיתוח של רשימה מקיפה של מקורות, עם הערות מפורטות שמסייעות בעצם לאותם חוקרים, להבין את ההיקף והרלוונטיות של כל אה, מקור לנושא המחקר שלו. כשכמובן צריכות להישמר באותה פלטפורמה של הענן, להיות נגישות, אה, לאפשר עבודה משותפת ושימוש אה, חוזר אה, וכולי, כולל אה, מקורות רטרו-דיגיטליים, כאלו שעברו בעצם המרה, אה, לפורמט דיגיטלי. תחת אה, documenting the results of fieldwork, אז היישום הזה מדבר, מכוון ל... תיעוד של תוצאות עבודת שטח כגון ארכיאולוגיה או חפירות ומחקרים פלאונטולוגיים. כשפה הנחת המוצא היא שהעוסקים במלאכה אוספים הרבה מאוד סוגים שונים של מידע, אז המטרה היא בעצם לאחסן את כל הנתונים והתגליות, ובעקבות גם, כך גם הדוחות בהמשך, שהם אוספים במהלך החפירות, כשהכל במטרה כמובן שמידע בעל ערך היסטורי כמובן יתועד כראוי ויישמר אה, עבור הדורות הבאים אה, באמצעות מודל נתונים, איזשהו מאגר של דאטה עם מכשירי הדמיה וניתוח אה, מורכבים אה, שמתאימים לה, לעבודת השטח. כשפה גם מבקשים איזושהי סינרגיה עם הפרויקטים שזכו למימון אה, בקולות קוראים תחת תוכנית אה, תשתיות, שזו תוכנית אה, מקבילה ב -Horizon. נעבור לקול הקורא השלישי. אז גם פה מצופה שהפלטפורמה של הענן אה, תהיה בשימוש על ידי אה, אנשי מקצוע וחוקרי מורשת תרבותית להעשרת מטה דאטה של חובתי מורשת תרבותית דיגיטלית, כשמצופה שערך מדעי ו, אה, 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 ומקצועי וזכויות כמו קניין רוחני יוטמעו בצורה יעילה אה, באובייקטים הדיגיטליים. לאורך כל שרשרת ייצור eh, התוכן הדיגיטלי, כמובן שבתקווה שזה יגביר את eh, שיתוף הפעולה eh, והשימוש החוזר, כשהשאיפה היא שאנשי המקצוע eh, וה, והחוקרים יהיו מודעים ויעשו שימוש במודלים העסקיים שמבוססים על eh, ערכים וזכויות eh, שמוטבעים ממש באובייקטים הדיגיטליים eh, לאורך שרשרת הערך הרבת המשתתפים. כמובן, כולם יקבלו מידע ברור ומודולי הכשרה ממוקדים. אז פה, יש פה שלושה בעצם יישומים קונקרטיים. Metadata Enrichment, הכוונה בעצם בגדול לשיפור תוכן דיגיטלי שקשור למורשת תרבותית, עם מידע נוסף שמקל על האיתור, גישה, הבנה ושימוש חוזר. כדי להתמודד עם נתונים שהם לא מאורגנים או לא מובנים, יש פה צורך בשיטות חדשות להעשיר באופן שיטתי משאבים דיגיטליים במטה נתונים משמעותיים, לשפר את השימושיות והנגישות של נתוני מורשת תרבותית באמצעות תיוג ושיפור שיטתיים, תוך מינוף מומחיות אנושית וטכנולוגיות מתקדמות, גם כמו בינה מלאכותית. בכל הקשור uh, לשימוש אחראי uh, בדאטה, חשוב מאוד לפעול לפי העקרונות של ה-fair, שאלו ראשי תיבות של uh, Findable, Accessible, Interoperable ו-Reusable, uh, כדי שבעצם יהיה, uh, הדאטה יהיה כמה שיותר נגיש uh, וניתן לשימוש חוזר באופן הדדי uh, וכולי. זה כמובן uh, עיקרון שחוזר על עצמו uh, בכל התוכנית האירופית. תחת היישום השני, אז המטרה היא להבטיח שערך מדעי ומקצועי, אה, כמו קניין אה, רוחני וזכויות נלוות, ישולבו לאורך תהליך יצירת התוכן הדיגיטלי. אה, העניין הוא שפשוט נוצרות אה, כמויות עצומות של משאבים דיגיטליים. עם זאת, חלק גדול או חלק ניכר מהנתונים נותר נעול במאגרים פרטיים, אה, בלתי נגישים לקהילה הרחבה, לצערנו. ולכן פה השאיפה היא אה, לעבור ליצירת משאב, משאבים דיגיטליים שניתן יהיה לחלוק. אה, אנחנו יודעים שהיבט מכריע בעידוד של השיתוף אה, הוא שליטה, מי יכול להשתמש בחומר שנוצר וכיצד ניתן להשתמש בו, ולכן חשוב מאוד לה, להטמיע אה, בשרשרת הנתונים אה, מידע לגבי הבעלות, זכויות, זכויות קניין וזכויות ש, אה, שימוש. כדי בעצם לאפשר שימוש חוזר בצורה יעילה ולעודד גם תרומות לאותו, לאותם מאגרים משותפים. כמובן, הכל בצורה אחראית ושקופה, כדי שגם יוכלו להתמודד עם מקרים שבהם הקניין הרוחני לא הכי ברור, או קצת ככה שנוי במחלוקת. בעצם היישום השלישי מדבר על collaboration and business models, כשהמטרה היא בעצם לחקור וליישם דרכים חדשות עבור שחקנים שונים ולעשות עסקים במגזר המורשת התרבותית, לתמוך במודלים עסקיים ולהקל על שיתופי פעולה מסחריים ולהבטיח שכל הצדדים המעורבים ייהנו בצורה הוגנת מהשימוש במשאבים הדיגיטליים. ונעבור לקול הקור... הקורא הרביעי, שבו מצופה שהפלטפורמה כמובן תהיה בשימוש נרחב על ידי אנשי המקצוע והחוקרים למען יצירה, שיתוף ושימוש חוזר בתוכן אינטראקטיבי, בתכנון, הדמיה ועיצוב של חללי תצוגה אמיתיים ווירטואליים, בניתוח השימוש היעיל בחללי תצוגה תוך שילוב כלי מצגות וירטואליים חדשניים, וטכנולוגיות eh, מעקב אחר המבקרים, כמובן eh, נדרשים לספק פה eh, eh, מידע ברור לכל העוסקים במלאכה, היישומים הקונקרטיים הנדרשים, אז פה מדברים על eh, שני יישומים, eh, creating, sharing and re Reusing interactive content, eh, בעצם הנחת המוצא היא שמוסדות מורשת תרבותית יוצרים תוכן אינטראקטיבי eh, עבור המבקרים, אלא שנכון לעכשיו, לצערנו, היצירה מתמקדת כל פעם בנושא אחד ובמוסד אחד ללא שיתוף פעולה. זה כמובן יקר מאוד לייצר כל פעם תוכן מאפס ולקהל מצומצם, ולכן רוצים פה להפוך את יצירת התוכן לנגישה קלה לשימוש, לשימוש בעצם של המשתתפים, ותהיה נרחבת יותר, כמובן לעודד שימוש חוזר, כולל מעקב ברור מהיכן מגיעים הנתונים. וכיצד נעשה בהם השימוש, שהמטרה כמובן להוריד עלויות וגם להגיע ליותר אנשים, כולל פרילנסרים, חברות קטנות, בתי ספר ועמותות, כולל גם אפילו פריסה נגישה מעבר לגבולות של המוזיאון הפרטיים, הפיזיים, סליחה, במעין קיוסקים אינטראקטיביים ובפלטפורמות אינטרנט. אז זה היישום הראשון. והיישום השני מדבר על uh, analyzing, designing and testing interactions with visitors. Uh, כשבעיצוב תערוכה, uh, חשוב להבין האם התערוכה בצורתה הפיזית ו הדיגיטלית אגב, uh, חשוב להבין האם היא מצליחה למשוך ולהעביר את המסרים לקהל, uh, מהן הדרכים המתאימות לניווט, או אילו חללים מושכים את המבקרים. ואם הם מבינים ומעריכים את התצוגות. אז פה באמת הנחת המוצא היא שהניתוח, האינטראקציה עם המבקרים, הוא מאפשר איזושהי ככה הערכה מחדש וניתוח, שיכולים לעזור. ונעבור לקול הקורא החמישי והאחרון, כשפה מצופה שהפלטפורמה של הענן, תימצא בשימוש נרחב על ידי אנשי מקצוע וחוקרים, למען אה, חקר חבצי מורשת תרבותית, לעידוד אה, מחקר וחדשנות וגם מטרות אה, דידקטיות, אה, לתמיכה בעבודות שימור ושיקום, לתכנון, לביצוע ולתיעוד ולספק אה, אה, מודולים של הדרכה. כשהיישומים הקונקרטיים פה מדברים על supporting the study of cultural heritage objects, כשהכוונה היא לפיתוח כלים ושיטות שבעצם יאפשרו לבנות, לקודד, לזהות, לאחסן ולנתח את כל הידע הנדרש אודות חבצי מורשת תרבותית, למטרות של מחקר וחדשנות, כלים שככה גם ישנו את המתודולוגיה. הן ברמה המחקרית וגם ברמה הדידקטית. והאיסור משנה מדבר על uh, supporting conservation and restoration uh, works, אז המטרה היא uh, uh, לתמוך בעבודות שימור ושיקום בתחום המורשת התרבותית uh, לאורך כל שלבי האיסוף, העיבוד והניתוח של הנתונים, הן uh, לפני והן במהלך עבודות השיקום או השימור. כדי למנף ולהרחיב את המחקר, השיטות והפתרונות הקיימים במידת האפשר בכל הדיסציפלינות המדעיות, שזה גם תולדות האומנות, אדריכלות, שימור, מדעי החומרים, הנדסה וכולי. אז לאחר שעברנו על כל החמש הקולות הקוראים, מהם מה לוחות הזמנים? אז בעצם הקולות הקוראים כבר פתוחים, החל מיוני כבר נפתחו, וייסגרו ב-22 בינואר 2025. זה אומר שאם מכל מה שאני סיפרתי לכם עכשיו, איתרתם קול קורא שמעניין אתכם, שמתאים למומחיות שלכם או לארגון שלכם, ויש לכם איזשהו עניין לקחת חלק בפרויקט, שיעבוד יחדיו ליישום האימפקט שאירופה רוצה לראות, אז זה, זה נהדר, זו כבר התחלה טובה. יש לכם uh, כמה חודשים uh, לחבור למאגד, uh, או מתגבש, או להקים מאגד ולגבש יחד הצעה, uh, על בסיס הטמפלייט, הסטנדרט אפליקיישן פורם, שכבר יש לכם פה. Uh, כשהם מגישים את ההצעה לכל המאוחר עד ה-22 בינואר, 2025, חמש בערב, שעון בריסל בדיוק. אני מזכירה, מגישים את ההצעה ביחד עם מאגד, כשלרוב הקורדינטור הוא זה שמרכז את כתיבת ההצעה. לאחר שההצעה הוגשה, יחלפו להם עוד כחמישה חודשים של תהליך האבלואציה, דהיינו בדיקה בעצם של כל ההצעות, על ידי מומחים בתחום שהנציבות האירופית מינתה לצורך העניין להערכת ההצעות, כשבסופו של דבר מי שיזכו למימון אלו הפרויקטים המדורגים הכי גבוה ب... בטבלה של הציונים. בהנחה וקיבלתם הודעה על זכייה, אז ברכות, כל הכבוד. מתחיל איזשהו תהליך של חתימה על כמה מסמכים חשובים, ביניהם ה-Grant Agreement, ה... בעצם חוזה המענק, שמסדיר בסופו של דבר בעצם את כל החובות והתשלומים וכל מה שצפוי לקרות במהלך היום של הפרויקט. יש פה, יש כבר טמפליט קיים להסכם הזה, אז אפשר להיכנס פה ללינק ולקרוא בהרחבה. ולאחר החתימה, תהליך שמתבצע נגיד עד שלושה חודשים, לאחר החתימה מתקבלת עקרונית המקדמה והפרויקט יכול להתחיל לרוץ, ככה שעקרונית פרויקטים שיזכו למימון בקולות הקוראים שאני עכשיו הצגתי, צפויים להתחיל לעבוד בסביבות ספטמבר 2025. בערך כשמונה חודשים מינואר 2025. אז אלו לוחות הזמנים שתדעו. אז מה עושים עכשיו? מה הצעדים הבאים שלכם? בתור התחלה, כאמור, אתם צריכים לאתר את הקול הקורא המתאים. או אולי יש כמה שמתאימים לכם מתוך מה שאני הצגתי. חשוב מאוד להכיר את הנוסח בתוכנית העבודה הרשמית, יש פה קישור ששמתי בשבילכם, כל מה שהצגתי ככה בכמה דקות כתוב קצת יותר, קצת יותר בהרחבה ושווה וכדאי וחשוב לקרוא ולהכיר כדי לראות אם זה מתאים לכם, למומחיות שלכם ואם יש לכם עניין לתרום ולהתרם סביב הנושא הספציפי. של הקול הקורא. השלב הבא זה בעצם למצוא אה, שותפים בשביל מאגד. אה, או שאתם מקימים מאגד בפני עצמכם ואתם רוצים להוביל ולהיות הקורדינטור, או שאתם חוברים אה, למאגד אחר שמתגבש, שקם לו. אה, איך כדאי להתחיל? תמיד הכי טוב להתחיל מהקשרים האישיים שלכם. אה, זה הזמן לחשוב ככה על אה, קולגות. שיש לכם שיתופי פעולה שיש לכם בעצם מכל מיני, עם גופים אירופיים ולהציף בפניהם את העניין שלכם בקול קורא כזה או אחר ולשאול האם אתם, האם אתם מכירים משהו שמתגבש לו ואפשר יהיה להצטרף. כן. בנוסף יש איזושהי פלטפורמה של שידוכים שנקראת B2Match שבאמצעותה אפשר בעצם לחפש פרופילים של גם אנשים כמוכם שמחפשים להצטרף או להוביל לפי הקולות הקוראים, בעצם בחיפוש, בפילטור לפי הקולות הקוראים או לפי המדינות או גם וגם וככה אפשר בעצם ליצור קשר בהתאם לעניין שלכם בקול קורא כזה או אחר. אפשר להיעזר בסיוע של רשויות מחקר, ככל שאתם מגיעים מארגון כזה שיש לו זרוע ביצועית כזאת אז זה כמובן חשוב מאוד. חברות ייעוץ שמתמחות בכתיבת הצעות, אנחנו כמובן זה יכול לעזור, ולהיות בקשר איתנו, ה-NCPs, אז בהקשר הזה, סמדר ואנוכי, ה-NCPs הרלוונטיות, אז אפשר להיות איתנו בקשר, להתייעץ, ואנחנו נשמח ככל שניתן לסייע. אני ממליצה לצפות בוובינר שערכה הנציבות האירופית בנושא, אז למה הכוונה? מעבר להצגה שלי היום, הנציבות האירופית בעצם כבר ערכה לפני בערך כחודש את הוובינר הזה, שבו הציגו את הקולות הקוראים, כמה אנשים, כך שאם מישהו או מישהי מעוניינים לשמוע את ההצגה על ידי הגורמים הרלוונטיים הרשמיים בנציבות, כאלו שבמידה רבה גם היו אלה שמעורבים בתהליך ההיגוי והכתיבה של הקולות הקוראים, Uh, אם מישהו מעדיף לשמוע בשפת המקור, שזה תמיד uh, מבורך, כי גם בסופו של דבר ההגשה היא הכל באנגלית. Uh, אז, uh, או מישהו בכלל שפשוט מעדיף לשמוע uh, יותר נוח לו באנגלית, אז uh, מוזמן להקשיב לא, לאיש הנחמד הזה. אנחנו מעודדות כמובן, uh, אז יש פה קישור. Uh, זה תמיד טוב לשמוע ככה גם uh, הצגה ב, uh, על, על אותו נושא, אבל ממישהו אחר. עקרונית ההצגה הרשמית שלי הסתיימה, אז תודה רבה לכם על ההקשבה. אני רואה שיש שאלה אחת ב-Q&A ואני מזמינה את כולכם לשאול גם שאלות נוספות שיכולות ככה לשמש את כולם. אז האם יש מקום מקובל בו גופים שמעוניינים בהקמת קונסורציה מפרסמים בחיפוש אחר שותפים? אז אמרתי, יש גם את הפלטפורמה של b2match. שיש אה, לכם את הקישור, צריך להיכנס, להירשם, ובעצם ככה לכתוב כמה מילים על הארגון שאתם מגיעים ממנו, אה, מה מעניין אתכם, מה אתם מחפשים, ואתם גם צריכים לסמן מה בעצם הקולות הקוראים שמעניינים אתכם, ואז בהתאם אה, יפנו אליכם, או אתם יכולים לפנות, אז זה דבר ראשון. דבר שני, בתוך הפורטל עצמו, איפה שמגישים את ההצעה, יש איזושהי רובריקה של חיפוש שותפים, גם שם יש אפשרות לחפש שותפים, ו... אבל כאמור, הכי טוב באמת להתחיל ככה מהקשרים שיש לכם. מבחינת מאצ'ינג, לא, לא צריך מאצ'ינג, זה לא, לא רלוונטי לתוכנית האירופית. אתם מקבלים את המימון, או 70 או 100 אחוז מסך העלויות של הפרויקט, פלוס, פלוס 25 אחוזי תקורה, ואין ציפייה למאצ'ינג. אני רואה שפז רואה שמחפשים חדשנות טכנולוגית, מה יכולה להיות התרומה של גוף מורשת לא מוחשית. אז אני לא יודעת בדיוק מה למה הכוונה גוף מורשת לא מוחשית, אני אשמח שתהיו איתנו בקשר, אבל כן, השאיפה היא פה, גם אם אתם, זאת אומרת, השאיפה היא לחדשנות טכנולוגית בדרך זו או אחרת. Uh, בין אם אתם יוצרים את החדשנות ומביאים את הטכנולוגיה או כמשתמשי קצה, uh, כמוזיאון או ארכיון שגם uh, נהנה בעצם בסופו של דבר מהתוצרים של הפרויקטים הללו. אז um, אחת מהאפשרויות, um, מציעה שתהיו איתנו בקשר ונוכל להראות איך אפשר להשתלב uh, בפרויקט כזה או בפרויקטים כאלו. Uh, פלטפורמה ישראלית, לא, אין פלטפורמה ישראלית, אנחנו, הרעיון הוא שהמאגדים הם uh, בינלאומיים ולכן הפלטפורמה היא בינלאומית בחסות הפרויקט נט-פור סוסייטי שהוא פרויקט אירופי שגם אנחנו בתור רשות החדשנות הישראלית משתתפים בפרויקט הזה במטרה בין היתר בשביל בעצם להיות ככה מרושתים ולאפשר לכם כמה שיותר קשרים ולהגיע לאותם אירועי חיפושי שותפים. אני אגיד שהיו גם אירועי חיפושי שותפים ו... ויהיו כאלו פיזית באירופה אבל כרגע רוב הדברים מתבצעים אונליין בפלטפורמות הדיגיטליות, וזה מה יש. זהו, נשמח ככה לסייע למי שמתקשה ורוצה לקבל עוד טיפים בכל הקשור לאיתור הקול הקורא ואיתור שותפים, נשמח לסייע. אלו כתובות המייל שלי ושל סמדר. תודה רבה ליאורה שהצטרפת אלינו. וזהו, עקרונית אם אני לא רואה עוד שאלות נוספות, אנחנו נסיים פה את האירוע. ונשמח להיות בקשר בהמשך. תודה רבה לכם.